טיסה 747 שלום, כאן הקברנית שלכם לערב. טיסה לתאילנד יוצאת ממש ברגעים אלו. אתם מתבקשים להדק חגורות ולשים פלאפונים על מצב טיסה. תודה. וואו! האולטרס, עידו בי, צוקי, אתם מוכנים? היא נכנסה למועדון אבל הוציאה לכולם את העיניים עם רגליים כאלה לא פלא. זה לא חוקי להיות עם תחת כמו שלה, מרוב המבטים שלי אני עוד אכנס לכלא. היא חמה לא מהעולם הזה כי עם השיזוף שלה היא בטח גרה על השמש, ובבוקר איזה הנגובר מחכה לי כשאשאל מה עשינו אמש. מרגישים בתאילנד אני והיא בסוטול, רוקד איתה הלילה במסיבה של פול מון. מרגישים בתאילנד אני והיא בסוטול, רוקד איתה הלילה במסיבה של פול מון. אני ואת, את ואני, אני ואת, וכל הגוף שלך. אני ואת, את ואני, אני ואת, וכל הגוף שלך. אני נוגע בה, אני מפשיט אותה, אני נוגע בה, אני מפשיט אותה, אני נוגע בה, ליידי בוי. לא הבנתי מאיפה היא גומרת, וואחד בולבול וגוגרת. עוד ישראלי כמוני בשוק, רץ ערום בכל בנקוק. איכס לא בא לי, טרנסקסואלי, כל כך מפתה בלבוש מינימלי. הקול הזה מסתיר גבר בטונים, ובא לי רק לשים לו רעל בהורמונים. זה אמיתי, יש פה בחורה עם בולבול ענקי, שתיתי ים ולא מזה בא לי להקיא. וואלה יש תקליק, כמו אקדח עמדנו לי טעול. נראה שגיליתי, גילתה את החדר מיון ואז תפסו אותי. די שוטרים בבקשה אל תעצרו אותי, זה לא הוגן, כי אם אתלטי פה נסו אותי, עזבו אותי. בסך הכל רציתי ליהנות, ישנן בנות שאינן בנות. מרגישים בתאילנד אני והיא בסוטול, רוקד איתה הלילה במסיבה של פול מון. מרגישים בתאילנד אני והיא בסוטול, רוקד איתה הלילה במסיבה של פול מון. אני ואת, את ואני, אני ואת, וכל הגוף שלך. אני ואת, את ואני, אני ואת, וכל הגוף שלך. אני נוגע בה, אני מפשיט אותה, אני נוגע בה, אני מפשיט אותה, אני נוגע בה, אני מפשיט אותה. ליידי בוי. Lady boy.